שבי שמה, ממול. שם פה. לא, ממול, תסתכלי עליי. מה את בונה? לא. איזה יפה את בונה, אלמה. אני אערבב אוכל. את מערבבת את המספרים ויהיה אוכל? איזה אוכל את מבשלת שם? עוגה. את מבשלת עוגה? את מערבבת עוגה? את מערבבת עוגה? עוגה ועוגיה. ועוגיה? בואי נחפש את המספרים בתוך הבית ונראה אם את יודעת להגיד איך קוראים להם. רוצה? לחתוך לך את השטויות האלה. רוצה? את השטויות. הייתי חותך אותם לשלוש. אלמוש. אוי, זה מגדל גבוה את בונה. איזה מגדל גבוה את בונה. והנה בא מפה הזחל שלנו, והוא גם רוצה לשחק. שלום זחל. שלום זחל. איך קוראים לזחל שלך? אני יודע. אוי, את אוהבת את הזחל? תגידי, אולי נקרא לו אוקליפטוס? לא. למה לא? לא, כי הוא לא אקליפטוס. אז איך נקרא לו? אקליפטוס. הוא לא אקליפטוס. מה זה אקליפטוס, אלמה? זחל. זה זחל. ומה זה אקליפטוס שראינו בטיול? שחל. זחל קוראים לו. נכון. זחל? שחל. זה שם יפה מאוד, זחל. תשמע לי קצת הודי. תגידי. הוא מסכן. הוא מסכן? למה הוא מסכן? הוא מסכן. מה קרה לו? הוא מסכן. למה הוא מסכן? הוא מסכן. נשיקה. את נותנת לו נשיקה? יופי, טובה, תעשי לזחל. איזה זחל, איזה זחל. בואי תראי לנו את הפרפר. איפה הפרפר? הפרפר נמצא בה. תסתובבי, אני לא רואה. בואי לפה. תראי לי את הפרפר. איפה הפרפר? מה שלום העוגה? את מבשלת עוגה? תכף גיסר. עם הגבית יהיה אוכל. הפקק הכחול. את רוצה להיכנס לבית? לא. אני ילדה גדולה. בטח שאת ילדה גדולה. איזה שאלה. ילדה גדולה, משהו. אוי, מה? את נכנסת לתוך הבית, אלמה? כן? את נכנסת לתוך הבית? אבל את ילדה גדולה. אין לי מקום. בטח שאין לך מקום. יש עזבת. מה? את רוצה לשבת? כן. איפה? פה. אני חושבת שאין מקום לשבת בהם. אז את מוציאה את המספרים? כן. יהיה לי מקום. אם תוציאי את המספרים יהיה לך מקום? את יודעת להגיד איך קוראים למספרים? נראה. הפקק הכחול. הנה הפקק הכחול. מה זה? זה פקק של מה? הנוצנצים. מה זה? מה? תני נשיקה לזחל. בצד הזה חתום, אתה רוצה להחתוך? תודה. את נותנת לי את הזחל? רציתי לחתוך אותו ליותר חתות יותר קלות? וואו, התפרק הבית. הבית שלי יתפרק.
לא שומע. הבית שלך התפרק? שיבני לא, מחדש. אני מדבר במכה אחת, אם אתה רוצה. אם אתה אוהב אותו גדול, אז... וואו, מה קרה לנו עכשיו? לאן את הולכת עם הבית? בבקשה. כן, רגל אחת נכנסה. אני חושבת שאין יותר מקום. יש לי מקום. יש לך טוב תנס? הבית התפרק לי. הבית התפרק לך. על מה את אומרת זה? זה כתוב כאילו בסופר. כן. אני חושב שזה לא כתוב. לבת שלי קטן לי. בטח שהבית קטן כי את ילדה גדולה, זה שרי. נכון? לא. את ילדה קטנה? כן. אני אכנס לבית וזה. אני חושבת שזה מאוד קטן, את לא תוכלי להיכנס. טוב, אלמה, אנחנו רוצים לסיים את הסרט. את רוצה לתת לנו נשיקה? אלמה. כן. אוי. כמה? אהיה בית קטן מאוד. אלמלה, תגידי, מה קרה לקוקבורה אתמול? היא כבר נקנייה. מה היא עשתה? כפרה הנקנייה עד נקנייה. היא לקחה לך את הנקניקייה, קוקבורה. עצמונית. היא חוצפנית, נכון. קוקבורה חוצפנית. היא לקחה לך את הנקניקייה. היא פחה נקנייה בשקית. בשקית. נכון, הייתה נקניקייה בשקית. היה חם. היה חם? כן. כן? ובאה קוקבורה ומה היא עשתה? יהיה קר. אמא? מאוד קר, מאוד קר. כן, היא חוצפנית, נכון? הבת שלי גם מאוד קטן. טוב, רק רגל אחת נכנסת. את רוצה להחזיק לי ביד? הנה. אין מקום לרגל השנייה. אין מקום לרגל השנייה. אוי, הצלחת! איזה יופי, הצלחת להיכנס לבית. אוי. מה? תיזהרי, תיזהרי. הבית מתפרק. טוב, בואי תגידי שלום לסרט. אלמה, תגידי שלום. שלום. שלום, נשיקה וחיבוקי. לא. נשיקה וחיבוקי. וסבתא. תני נשיקה לחיבוקי וסבתא? ככה? את רוצה לראות את הסרט? כן. אז תגידי שלום לסרט. שלום, חיבוקי. חיבוקי. בסדר, בסדר. הנה אנחנו נראה את הסרט. ביי ביי. את רוצה לראות? את רוצה לראות? כן? מיון ולילך. זה לא של לילך. יש היום זה מיון ולילך. אין לי פה את הסרט שלי. יש היום זה סט מיון ולילך. לא, אין פה את ערן ולילך. כשערן ולילך יבואו, הם יביאו את הסרט. פה יש לי סרט של אלמה. רוצה לראות את הסרט של אלמה? כן. טוב, הנה אנחנו מכבים. ביי ביי לכולם.